תמיד בסוף כמה פרקים, אז הוא מונה תועליות ברלב"ג. אז גם פה ממש בסוף יש תועליות. על מה שאני הצצתי עכשיו לפני השיעור, אז ראיתי שהתועליות שלו מוסרות גם על השירה של דוד. טוב, אז נראה איך נעשה את זה. מה שהזכרנו בשיעור, אלו דברי דוד האחרונים, ובכלל דיק הראשונים. אז מה זה הראשונים? אבל ידבר על דברי השירה הזאת. השירה הזאת, בפסוקים שם הרבה מהתועליות של הרלב"ג מוצאים משם. אז בואו נפתח. פתחת? כן. כן? זה ממש בסוף יש לרלב"ג תועלויות. בסוף הזה, ממש בסוף הספר. אז מתחילים מהתועלויות? אז כן, יש לו פה 21 תועלויות. באיזה עמוד? בסוף שמואל ב'. ממש בסוף. אתה התחלת לצלם כבר? כן. טוב. לא, אפשר להוריד את ההתחלה. בסדר. הראשון הוא ממש בסוף הספר. הנה, יש הרבה כתוב, בטח הרבה ממל שם, זה הרלב"ג. תסתכלו, הראשון הוא אולם התועלות מגיעות ממנו הם אלו. מצאתם? ממש בסוף? זה שני ספר אחד. אחרי ויעל עולות, נכון? נכון. איזה ויעל עולות? איפה זה ויעל עולות? כן, ויעל עולות, בדיוק, פסוק כ"ה, ויעל עולות ושלמים. זה היה בשורות אחרי זה. הנה, בסדר. בסדר? אז הראשון הוא במידות. והוא שראוי לכל מקבל טובה מאחר, שייתן לו תודה. כי על כל אשר גמלהו, וכל שכן אם היה השם יתברך אמיתי. כי בנתינת התודה לא תועלת נפלאה להישיר לאמונתו יתברך, ושכל הטובות ממנו. ולזה תמצא, שאחר שהיטיב השם יתברך לדוד כל אלו הטובות הנכללות באלו הסיפורים, נתן לו תודה דוד בכללות על כולם. ואף על פי שכבר הודע לו על כל אחת ואחת מהם בייחוד, כמו שיראה מדבריו בספר תהילים, שלכל עניין הוא מקדיש פרק. ולזה סיפר שדיבר דוד להשם את דברי השירה הזאת להשם ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו ומכף שאול. אז יפה, דבר ראשון אני לומד מהצורך הזה שדוד כותב לנו את מכף כל אויביו ומכף שאול. איזה הודעה כללית. דין כללי יש במידות שאדם ראוי לכל מי שמקבל טובה, שיחזור טובה על כל מה שנתן לך. כל שכן עם המטיב הוא הקדוש ברוך הוא. בנתינת התודה, זה שאתה מודה, אתה יודע שיש כתובת, זה מחזק את האמונה, שכל הטובות ממנו. ולכן דוד, על כל הטובות שעשה לו, הוא מוצא לנכון להקדיש לזה עוד את דברי השירה הזאת. למרות שעל כל דבר ודבר כשלעצמו גם הודע. הודעה כללית על הכל. השני, הוא להודיע שהשם יתברך, כשהתחדשו ממנו הרעות, לא יתחדשו ממנו כי אם מצד מה שהם טובות. ולזה אמר, עכשיו רוב הדברים פה שיוביל זה הוא ממש מסמך על פסוקים שדוד אמר בשירה עצמה. השירה עצמה שהיא, אולי נשאיר שם תמיד איזה יד. השירה עצמה, איפה זה השירה? הנה, בשמואל פרק כ"ב. כן? אז דבר ראשון על הפסוק הראשון זה עצם השירה. עכשיו הוא אומר, השני הוא להודיע שהשם יתברך כשהתחדשו ממנו הרעות לא יתחדשו ממנו כי אם מצד מה שהם טובות. וזה אמר דוד שהשם יתברך, הנה זה באמת הפסוק ג' מה דוד אומר? ואומר השם סלים וצולתים ופלתי לי, אלוהי צורי יחסה בו, מגיני וקרן אישי, משגבי ומנוסי, מושיעי מחמס תושייני. אז אומר על זה הרלב"ג, ולזה אמר דוד שהשם יתברך הוא קרן אישו, להעיר שלא יחדש השם יתברך הרע, כי אם מצד שהוא ישע לאוהביו, והוא להצילם מאויביהם ולדחותם מעליהם, כמו שידחה הבעל חי, בעל קרניים בקרניים מעליו את החי המזיק לו. זאת אומרת, גם הרעות שמבחינתנו זה רעות, זה מצד שזה טוב לנו בסופו של דבר. אז לכן דוד המלך קורא לזה קרן אישי. מה זה קרן אישי? כמו הקרניים של החיה, אומר, שהוא מרחיק על ידי הקרניים, דוחה את מי שבא להזיק לו, ככה רעות, כאילו זה כמו קרניים להסיר ממך דברים אחרים, רעים. זאת אומרת, גם הרע, ככה אני מבין אותו, גם הרע שהוא בא רע, זה בסופו של דבר טוב. אתה לא יודע שזה טוב. ולכן הוא אומר, השם יתברך הוא קרן אישי. הקדוש ברוך הוא לא מביא את הרע מצד שהוא רק לעשות ישע לאוהביו. קרן אישי, משגבי ומנוסי מושיעי מחמס תושייני. זאת אומרת, הכל זה בסופו של דבר להביא לי טוב. כך הוא מסביר. השלישי, הוא להודיע
שהתפילה תהיה נשמעת כשהיה מתפלל מסדר משפחי השם יתברך מה שהגיעו השגתו לפי מה שאפשר לו. כמו שגמרא ברכות אומרת, לא מסדר שפחו של מקום ואחר כך יתפלל. קודם כל מסדרים את השבח. אז התפילה תהיה נשמעת כשיהיה מתפלל מסדר שפחי השם יתברך מה שהגיעו השגתו לפי מה שאפשר, כי אז הוא דבק בו, ואז תהיה תפילתו נשמעת מפני הדבקות ההשגה האלוקית בו. וזהו אומרו, וזה מה שכתוב בשירה, מהולה לקרא השם ומאויבי יבשע. כן, ולזה גם כן אמר, בצר לי אקרא השם ולאלוהי, וכמו שאמרנו. זה הפסוקים אחר כך. מהולה לקרא השם ומאויבי יבשע. אחר כך בפסוק ז', בצר לי אקרא השם ולאלוהי אקרא, וישמע מיכל קולי, ושבתי באוזניו. זאת אומרת, על ידי זה שאני מהולל, מהלל, אז קודם כל משבח לפי מה שיגיע ולפי מה שיש לו, כל אחד לפי עניינו, לפי השגתו, לפי מה שאפשר לו, אז יוצר יותר דבקות, ואז התפילה יותר נשמעת. בסדר? וזה מה שדוד אומר פה בפסוקים. הרביעי הוא בדעות, והוא להודיע את מה שיחדשהו השם יתברך על דרך ההשגחה הפרטית, יהיה מתחדש על ידי מלאך משולח מאיתו על זה. כי אומרו, אלוהי שלח מלאכיה וסגר קום ריבתה. ולזה אמר, וזה המקום, וירכב, וזה מה שדוד רומז כאן בשירה, וירכב על קירוב ויעוף. מה זה הפסוק שדוד רומז בשירה? זה כבר פסוק י"ד. בעת שמיים וירד על הפתח רגליו, וירכב על קירוב ויעוף, וירא על כנפי רוח. אז הוא רוצה להגיד שהתשועה מגיעה על ידי איזה מלאך, כן? שנשלח מאיתו. החמישי הוא להודיע כי כשיביא ההכרח שיחדש השם רעות להציל אוהביו, הנה יסודרו ממנו עניינים להיטיב לאוהביו, ומהם יתחדש רע במקרה לאויביו, כשהיה אפשר שישלם המכוון בזה האופן. רגע, שאלה על הקודם. כן. אז מה המסר שהוא רוצה להגיד בקודם? הוא מודיע לנו, בדעות. זה לא עניין של משהו במידות או משהו בדעות, שתדע שהקדוש ברוך הוא מחדש על דרך השגחה הפרטית, הוא יכול לחדש את זה על ידי מלאך. מה זה אומר מבחינתך? לא יודע. אבל התשועה, יכול להיות ישועה שמגיעה לאיזה מלאך שאחרי לסדר לך שם איזה עניין, איזה ישועה מאיזה מקום שמגיע. אבל זה עומד כאן בשירה, וירכב על קירוב ויעוף. פתאום מגיע לך ישועה מאיזה... לא שאתה רואה את המלאך עם הכנפיים. כן. החמישי הוא להודיע כי כשיביא ההכרח שיחדש השם רעות להציל אוהביו, הנה יסודרו ממנו עניינים להיטיב לאוהביו, ומהם יתחדש רע במקרה לאויביו. מאותו דבר שהוא מסדר שיטיב לאוהביו יצא רע לאויבים. כשהיה אפשר שישלם מכוון בזה האופן, וזה כולו להעיר. כי השם יתברך מרחיק עשיית הרעות לפי מה שאפשר. כי מה שיתחדש ממנו תמיד הוא הטוב. והנה, עכשיו זה הדוגמה כנראה שהוא מביא. כמו שהעננים, שהם מהם אתר, הם המחדשים לתכלית טוב, שערבי את הארץ, והולידה והצמיחה, ויקרה מהם רע במקרה, כמו הברד והרעמים והברקים והלפידים. כן, אותו דבר, יטיב השם יתברך לאוהביו וכמו זה, הטוב שיסודר ממנו, רע במקרה לאויביהם. וזה אומרו, מספר מה שהשגיח השם יתברך להצילו ולהכניע לאויביו, ואז זה מה שאומר בשירה, וישת חושך סתרו סביבותיו סוכתו חשכת מים עבה שחקים מנוג הנגדו ברוך החלה אש ירא מן השמיים וכו'. מה הוא רוצה להגיד פה? מאותו עניין עצמו שרוצה להיטיב, מזה מתחדש רע לאויבים. זאת אומרת, כביכול הקדוש ברוך הוא לא עושה רע כשלעצמו שהוא יהיה רע. זה להעיר כשהשם יתברך מרחיק עשיית הרעות לפי מה שאפשר. כי מה שהתחדש ממנו זה הטוב. לכן עננים שבאים לדבר טוב, אבל מהם יכול לצאת גם הרע. אבל הדבר הזה שבמותו הוא בא לעשות טוב. וזה מה שאומר בשירה, וישת חושך סתרו, כן? וישת חושך סביבותיו סוכות חשרת מים עבה שחקים, מנוגה נגדו ברוך החלה אש, ירא מן השמיים השם ולא ניתן קולו. ככה גם הרלב"ג אמר את זה כאן בפירוש עצמו. כן, גם פה על הפירוש אומר, כאילו הוא אמר שמה שהמציא השם יתברך מזה הוא מכוון תחילה להשפיע טוב לדוד ולהצילו, כמו שמהמים יורדים מהאבים מצמיחים את הצמחים. ובו גם כן, באותו דבר טוב, יקרה בו רע והשחתה לאויבים. דרך משל כמו הברק והאש. מאותו דבר שהקדוש ברוך הוא עושה טוב, מזה עצמו יצא רע. כאילו לא רע נטו. הקדוש ברוך הוא לא יצא רע נטו, הוא מוצא משהו שטוב, מאותו דבר עצמו יצא רע. כי בכל הקדוש ברוך הוא לא עושה משהו ייחודי רק לרע. ככה, כמו האבים. האבים נוצרו כדי להוציא מים, להשפיע טוב, אבל כשמהם יכולים להשתמש גם לרע, מאותם אבים. השישי הוא במידות, והוא להודיע שמי שירצה שישים מבוקשו מניצוח אויבו, אדם רוצה לנצח את האויב,
ראוי שישתדל בזה בעת היותו קשה יום. תיפול על האויב בזמן כזה שהוא בזמן חלש, בזמן שהוא קשה יום. רבנו, זה סיכום לכל ספר שמואל עכשיו? לא לכל. ובייחוד לשירה של דוד ממש פרקים האחרונים, כ"ב, בעיקר עכשיו משהו על פסוקים בתוך השירה עצמה. הוא במידות, והוא להודיע שמי שירצה שישים מבוקשו מניצוח אויבו, ראוי שישתדל בזה בעת היותו קשה יום, כי אז ייתכן יותר להשיג המבוקש. כי הוא אמרו, אל תתחר במצליח דרכו. מי שעכשיו הולך לו, מצליח דרכו, עכשיו הולך לו קלף, כך במוחות אומרת, בזמן שהולך לו, אז עכשיו הוא על הגל, אז זה לא זמן, אם אתה רוצה לנצח אותו, תחכה להזדמנות אחרת. אל תתחר במצליח דרכו, שיורה כי מצד היותו מצליח, ינצח. ומזה יתבהר שהקשה יום ראוי שינוצח. לזה אמר דוד, מספר בהשגחת השם יתברך, וזה הפסוקים, יקדמוני ביום עדי. איפה הפסוק הזה? הנה, יקדמוני ביום עדי, והיא השם ישען לי. מה זה ביום עדי? ביום עדי שכאילו ביום שאני לא... כן, זה מכאן הוא רוצה להגיד ביום שאני לא כל כך טוב, נכון? בוא נראה איפה זה. יקדמנו ביום עדי, והשם לי משען לי. כאילו יאמר, הם יתחכמו להרע לי בעת היותו נכון לקבל הרע. יום עדי, כאילו, שמחה לעד. מה זה שמחה לעד? מישהו שקוראים לו לא הולך לו. אז הם באמת יודעים את הקטע הזה גם. אז הם באמת יקדמוני ביום עדי, האויבים שלי רוצים לנצל את ביום עדי, אבל הקדוש ברוך הוא בכל זאת ויהיה השם משען לי. נגד הסיכויים, כאילו. הם באמת תופסים אותי בזמן הכי קשה שלי, עם כל זה השם משען לי. אז פה נלמד פה עניין כזה, שסתם ככה, זה נכון כשלעצמו, מה שאנחנו אמרנו, אלולי דוד היה דבק בהשם, השם היה מושיע אותו, אז באופן טבעי זה ככה הולך באמת, שאדם בזמן מנפילה, אתה רוצה לתפוס אותו, אז אתה, כלפי האויב, כן? עדי זה כאילו רע? כן, ככה מבין, מה זה שמחה לעד? איך הלשון פה באמת נסתכלו? מצילה או משהו? כן, מאיזה לשון זאת באמת, באיזה אמר פה מצידות ציון, כן, עדי עניין מקרה רע, כמו פסוק ביוב, הלא עד לעול. פסוק ביוב צריך להגיש לנו יותר, אנחנו גם פסוק ביוב היינו מתקשים. אבל מה שמשמשים היום גם בביטוי שמחה לעד, שמחה של מישהו רע לו, שהוא לא טוב לו ואתה שמח לעדו, כאילו לרעתו. זה לא טוב, כן? אני חשבתי בהתחלה לפרש שהיא כאילו מלשון ערבית, שהיא תחג, אבל כנראה שביוב זה ממש הפוך. לא, כן. טוב, אז יפה. הלאה. השביעי, הוא להודיע שההשגחה הפרטית מהשם יתברך תדבק באדם מצד שומרו דרכי השם יתברך. כשאדם דבק ושומר דרכי השם, אז ההשגחה אלוקית דבקה בו. והתנהגו בתורתו, אתה שומר דרכי השם, מתנהג לפי התורה, אז יש לך השגחה פרטית. והתבונן בתמיד, הוא מתבונן בתורה תמיד, כי זה יביא על קניין השלמות האנושי בתכלית מה שאפשר, אשר הוא סיבת הדבקות ההשגחה בשם יתברך. ולזה אמר דוד, בספרו חוזק דבקות ההשגחה האלוקית בו, גם לני השם יגמלני, זה הפסוק כ"א. יגמלני השם כצדקתי, כבור ידיי ישיב לי, כי שמרתי דרכי השם ולא רשעתי מאלוהי, כי כל משפטיו לנגדי וחוקותיו לא אסור ממנה, והיא תמים לו ושתמרה מעווני. ואז וישב השם לי כצדקי, כבורי לנגד עיניו. זאת אומרת, לפי מידת הצדקות, לפי מידת שמירת דרכי השם, לפי המידה של משפטיו לנגדי וחוקותיו לא אסור ממנה, לפי זה הקדוש ברוך הוא באמת נשיב לך כצדקך. לפי אותה מידה, זה הולך ביחס ישיר. כל שאדם יותר שומר דרכי השם, אז השם יותר דבק בו. זה מה שדוד המלך אומר פה. כן? ולזה אמר דוד בספרו חוזק דבקות ההשגחה האלוקית בו, יגמלני השם כצדקתי, כבור ידי ישיב לי, כשמרתי דרכי השם ולא רשעתי מאלוהי, כל משפטיו לנגדי וחוקותיו לא אסור ממנה, מה שקראנו. הוא רע בזה, כי הוא מתהלך בדרכי השם יתברך, הוא מתבונן בחוקותיו ובמשפטיו, וכנגד זה וישב השם לי כצדקתי, כבורי לנגד עיניו. העלה השמיני, הוא להסיר הספק למה נענש שאול יותר מדוד. אם היות חטא דוד יותר עצום הרבה מחטא שאול. ולזה כי דוד היה הולך בכל דרכיו בדרכי השם יתברך, והיו מידותיו ותכונותיו בתכלית השלמות בחסידות בכל ענייניו, רק בדבר אוריה חטאי, וזה מה שיורש שדוד היה משדר בכל עוז שתהיינה פעולותיו תמיד לפי הראוי, אלא שלא יכול לנצח יצרו בעניין בת שבע, ומנו סובב דבר רגעת אוריה לחסות כלונו ולמלט, זה כבר שיטתו של הבק שם בעניין בת שבע, שלא תהיה פעולתו מבולת שבע בלת אשת איש, שהיה קצת דין בהריגתו מפני שלא קיים מצוות המלך, זאת אומרת היה קצת הצדקה מצד אוריה שלא קיים מצוות המלך. אולם חטא שאול היה נראה היותו כנגד השם מפני שאר התכונות שראינו לשאול, שלא היו מתיישרות אל היושר והחסידות, ולזה גם כן תראה ששאול היה חושב להתנצל לשמוע בדברי שקר, אולם דוד הודה תכף ואמר חטאתי להשם. ולזה אמר דוד להסיר את הספק הזה, אם חסי תתפסד, זה מה שאמר בשירה, אם חסי תתפסד, אם נבר תתברר ואם ניקש תתפתל כמו שביארנו. אז הוא רוצה לקחת את זה הרלב"ג כאילו בהשוואה לעניין
שאול. מה הוא אומר פה? מה הוא אומר פה? כן, קראנו, אבל לא הבנתי. כן, הוא רוצה להגיד שהוא רוצה לקחת את הפסוק הזה, אם חסיד את חסד מגיבות עמית את תמן, עברתי את הבר, זה כאילו דוד מול שאול. ככה הרלב"ג רוצה לומר. גם הרלב"ג, אני מסתכל פה גם בשירה עצמה, גם כן אומר את אותם דברים. נקרא את זה פה. הנה. שהשם יתברך עושה חסד לחסידים שלא יענשם בחטאיהם באופן עונשו זולתם. גם העונש של החסיד הוא לא כמו עונש אחר שמישהו אחר יעשה. כאילו מתחשבים בכל המערכת של הבן אדם בעונש שלו. נכון שהוא נפל בחטא הזה, אבל איפה הוא בגדול בכל זה אומר, אם חסיד, תתחסד. אדם שהוא חסיד, אז גם שהוא נופל, אתה גם תתחסד איתו. ככה הוא רוצה להגיד. כאילו אמר על זה, על החסד שעשה לו השם יתברך ויתברך את בת שבע. זה היה לו חטא, לפי הרלב"ג גדול. אבל כל זה, כיוון שדוד יכול להנהגותיו חוץ מהדבר הזה, תמיד הישר עם השם, אז תתחסד. לכן העונש שלו כביכול לא כמו של שאול, לא איבד את המלוכה, לא איבד את זה מה שרוצה להגיד כאן. כן, על החסד שעשה לו השם יתברך ויתברך את בת שבע, בעניין חטא קטן ממנו, נהנה שאול העונש הנפלא שנזכר בזה הספר. שאול, כל מה שקרה לו, איך הוא נהרג עם בניו וכל זה, ולכאורה אולי חטא פחות מבת שבע, ככה הוא רוצה לטעון פה הרלב"ג. אבל למה זה ככה? כי דוד היה רצונו שלהם עם השם יתברך, משתדל תמיד לעשות הישר והטוב בדברים, כמו שרואים על כל סיפורי דוד, מה שיורה על חסידותו של דוד. אז לכן, בדבר הזה, אם חסיד תתחסד, זה מה שרוצה להגיד. הרלב"ג, בפסוקים האלה. התשיעי הוא להודיע שדרכי השם יתברך ופעולותיו הן תמימות בתכלית מה שאפשר. וכן העניין באימתו והיא התורה, עד שאין בדבר ללא תועלת. ומה שחסר מעטו בקצת פעולותיו שיקרא מאמרה לבני אדם בקצת העיתים, הנה ירים השם יתברך להשלים מה שחסר מזה, בששם האדם בעל בחירה ורצון. לא ימשלו אל הבחירה היא מה שיוסדר מהם זה הרע במקרה, ולזה ייתכן שינצל האדם ממנה בזה האופן שתהיה בחירתו אל הטוב המסודר מן התורה, ובאמצעותו ידבק השם יתברך ויהיה לו למגן מהרעות ההם. כי הוא לבדו אפשר שיהיה מגן לכל החוסים. איפה זה נאמר בשירה? איפה הוא רומז לזה כאן? במילים כאן, אל תמים דרכו, אמרת השם צרופה מגן לכל החוסים בו. אולי ככה. זאת אומרת, יש מציאות שהקדוש ברוך הוא מייצר בעולם מציאות כזאת שיכול להיות שהיא רע, אבל לאדם יש בחירה. ואדם מנצל, אם הוא בוחר באמת בטוב, שמסודר על פי התורה, באמצעותו הוא דבק בהשם, אז הוא מגן לכל החוסים בו. מגן לכל החוסים בו. יש מציאות שאדם יכול ליפול, כאילו בדברים כאילו רעים בעולם, יש התכנות כזאת. אבל זה תלוי בך, זה לא מוכרח. אם אתה תהיה דבק בהשם, אתה תהיה תמים דרכו, אז הקדוש ברוך הוא מגן לכל החוסים בו. לא ייגע בך הרע הזה. לא יהיה קשור אליך. מה זה לכל החוסים בו? החוסים בו באמצעות התורה. אתה יחסה בהשם, תהיה דבק בהשם. העשירי הוא להודיע שכבר יימשך מחוסק דבקות השגחת השם יתברך, שיביא האדם מהרע אל הטוב בקלות. זאת אומרת, זה קל, הקדוש ברוך הוא אתה יכול לעבור ממצב למצב. כאילו קפץ ודילג אליו מזולת שידרך בהגעתו אליו. הנה, כמו שעשה השם יתברך מהמטה נחש, המטה, נהפך להיות לנחש צ'יק צ'ק, הדרך מופת בזולת סיבותיו, כן יביא הטוב בקלות לאוהביו בזולת סיבותיו. וזהו אומרו, האל, איפה זה המשך? מעוזיך האל, ויתר תמים דרכי, משווה רגליי כאיילות, ועל במותיי יעמידני. זאת אומרת, בקל, מהר, יכול ויתר תמים דרכי, ממצב כזה למצב כזה. יביא הטוב בקלות לאוהביו, בזולת סיבותיו, בלי את כל התהליכים, יכולים, יש דברים שבאים בתהליך, הרבה זמן, הקדוש ברוך הוא יכול להביא את הטוב בקלות. וזה אמרו, האל המעוזיך האל, ויתר תמים דרכי, משווה רגליי כאיילות. ועל במותיי יעמידני, כמו איילות, במותיי יעמידני בקל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יכול, בחוזק הדבקות, לשנות את המצב לחלוטין, להתהפך. כאילו היום כאן, מחר שם. כמה שאני דבק בו? כן, הקדוש ברוך הוא, כן, לא יודע באיזה אמצעים, באיזה תנאים בדיוק זה יהיה, נכון? לפי מצב הדבקות, יש מצב שאדם יכול לראות את עצמו בשפל הזה, ויש דברים שלוקחים לאדם תהליכים, עד שאדם הוא זה, ויש באמת מצבים כאלה, שהקדוש ברוך הוא סובב סיבות, והאדם בבת אחת מתהפך, בלי תהליכים ארוכים. כן? מפה לשם. אז זה אומר רמוז כאן במילים האלה, הוא אומר פה בשירה, משווה רגליי כאיילות ועל במותיי יעמידני. או גם פסוק הקודם, האל מעוזיך האל ויתר תמים דרכי. זה מה שאומר כאן הרלב"ג. 11 הוא להודיע כי השם יתברך נתן המלוכה לזרע דוד כל הימים שהעולם נמצא על צד החסד מצד הברית ששם לדוד. זאת אומרת, המלכות של דוד, מלכות שלו לא פוסקת. נפתח לבית דוד, מלכות עולם.
אז זה מצד הצדק והיושר שמצא בו בדוד, וזה יימשך תמיד לזרעו כשישבו ישראל הטוב בעיני השם יתברך. כמובן, כל עוד אם ישראל לא גלו, אם ישראל לא עשו, אז גלות, אז הפסיקה לגמרי, אבל כשזה חוזר, הכל דרך דוד. בדרך שיוכל לעשות להם כל ישר וכל חפץ גם בעת שהיה נכון לבוא עליהם רעה מצד השגחה כוללת. ואולם, כשלא יהיה זה, זאת אומרת, כל עוד יש מלכות בדוד, אז זה לא ייפסק מהם. גם שיש להם רע, אבל מלכות דוד ממשיכה. בניגוד למלכות ראינו שנראה, עוד מעט נלמד בספר מלכים, שבבית ישראל בית מלוכה מתחלף עם בית מלוכה אחר. זה רע, זה הולך, בא מישהו אחר. אצל במלכות יהודה, לעולם זה מלך אחרי מלך מזרע דוד, גם כשיש רע, אבל ממשיך. אז יש יכול להיות מלכים רשעים, אבל בית דוד ממשיך. אלא אם כן הכל נגדע. הכל נגדע זה בכלל. כמו מציאות כזאת שכבר אין גמר מלך בית דוד, ישראל גלות בית שני, ואין בכלל מלך. אבל בעולם כשלא יהיה זה ותיפסק המלכות מישראל, הנה לא תסור מבית דוד. אבל היא שמורה לו, אז גם זה בסטנד ביי. גם כשזה יחזור, זה יחזור לבית דוד. וזה ממה שהתבאר ממנו כבר, וזה יצא בחוטר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה. כן? איפה הוא רומז את זה פה בשירה עצמו, בשירה עצמה? טוב, לא יודע מה הוא מתכוון כאן, אבל זה מה שהוא אומר. זה לא עדיין מאותו פסוק, שווה רגליו כאיילות ועל במותי יעמידני. במותי יעמידני, אתה אומר. אולי בסוף אולי, מגדיל ישועות מלכו ועושה חסד למשכו לדוד וזרוע אדוניו, בסוף השירה. אולי על זה הפסוק הזה. כן, איפה זה אנחנו היינו? כן, ותתקיים על ישראל כי אי אפשר שתסור במלאכה מזרוע שרה נצחית. וכבר נתבהר זה יותר בדברי הנביאים. וזה אומר, הנה, ועושה חסד למשיכו לדוד וזרעו עד עולם. ואמר כי ברית עולם שמה לי ארוחה בכל שמורה לי כי כל אישי וכל חפץ וכי לא יצמיח. 12 הוא להודיע ששאר המלאכים שיקומו על ישראל מפני שאינם מושלים ביראת אלוקים, אבל הם אנשי רשע לא תתקיים מלכותם, ויזיקו ישראל בעבורם ובסיבתם, והם וזרעם יהיו לכיליון חרוץ, כמו שראינו, כמו שאמרתי, במלכי ישראל. וזה מה שהתקיים בעניין מלכות ירובעם וחבריו, כי אמרו בליעל, זה כבר השירה הבאה, זה בדברי דוד האחרונים, הפסוקים האלה הקשים שהתקשינו בהם, קנו אתם זוכרים כולהם, זוכרים את הפסוקים האלה? ובליעל כקוץ מונד כולהם תילו ביד ייקחו. זוכרים שקראנו את זה? אז זה מה שהפסוק הזה רומז, גם אמרנו, גם מפרשים ככה הסבירו באמת, שבשאר המלכים, כמו קוץ, הם מזיקים, אי אפשר לקחת אותם ביד, הקוץ זוקר ביד, זה רומז למלכויות האחרות. כן? והם וזרעם יהיו לכיליון חרוץ, וזה ממה שנתקיים בעניין מלכות ירובעם וחבריו, כמו בליעל כנוד מונד כולם, כי לא ביד ייקחו, ואיש ייגע בהם ימלא ברזל ועץ חנית ובאש ישרופו בשבט. זה הפסוקים שם שכתוב בדברי דוד האחרונים. וגם על הטובים אמר, גם ביניהם שהיו טובים, לא תתקיים מלכותם, אך יהיו כמו דשא מארץ, שתהיה להם צמיחה, כמו הדשא, אבל זמן לא ארוך מאוד, ואחר כך יבשו. זה הפסוקים שם אחר כך איפה... ואיש ייגע בהם מלא ברזל, ועץ חנית ובאש ישרופו בשבט. מאיפה... הנושא של דשא, מאיפה הביא, ובפסוקים כתוב דשא? ולא זוכר שכתוב דשא. טוב, אז דוד חזה את כל הדברים האלה? כן, זה מה שלמדנו באמת מסכת מאוד קטן, שזה ממש דברי נבואה של דוד. למדנו בדיוק מסכת מאוד קטן, מה שקראנו פה בפסוק, ואלה דברי דוד האחרונים, ואז האחרונים בכלל דליק הראשונים, אז אין הכוונה פה, אולי כמו שאמרנו באמת בשיעור, וזה הזמן לתקן, הכוונה האחרונים, כאילו הפרק הזה נאמר אחרי שדוד כבר חתם את כל ספר תהילים. וזה הדברים האחרונים. הגמרא מבינה, דברי דוד האחרונים, שפה ככה רש"י לפחות מסביר בגמרא, שזה דיבור, הכוונה נבואה. וגם רש"י כאן אומר את זה. אלה דברי דוד, נבואת דוד האחרונים. ומי הם הראשונים? כמו שהגמרא מסכת באמת קטן מסבירה, השירה הקודמת. דברי השירה זה הדברים הראשונים. אבל בכל השירות ותשבחות שאמר, אין נקראים דברים. זאת אומרת, כל פרקי תהילים זה לא נקרא דברים. זה שירות תשבחות. דברים, הדיבור פה זה דברי נבואה. אני רוצה שפה זה דברי נבואה, כן? אבל הדברים הראשונים שהוא אמר בשירה, אז זה לא דברי נבואה. אז זה גם, יוצא שמה שדברי נבואה... אבל זה דברים שהוא קרא, שהוא חווה כבר. דברים מהעבר. בסדר, הוא רומז, אבל אתה רואה שיש פה לשון כזאת, זה לא לשון סיפורית פה. יש פה רמיזות לכל מיני דברים. ואתה רואה, הנה הרלב"ג עכשיו מוציא לך מפה, דברים שתלמד לכאן, תלמד לכאן. יש לך פה עבודה, מה פה הנבואה שאין צריכה לדורות? מה זה בא ללמד? מה זה בא להגיד? אבל זה דברי נבואה פה. יוצא מהגמרא, וכמו שרש"י מסביר בגמרא וגם פה, שהפרקים האלה פרק כ"ב,
ובתחילת פרק ג' הפסוקים הראשונים זה דברי נבואה של דוד. למרות ששמואל פרק כ"ב יש לו פרק מקביל בספר תהילים. כמעט אותם מילים. שם בעצם זה שירה ופה זה נבואה. גם פה זה כתוב שירה. לא, אבל לפי רש"י. כן, אבל זה קצת מוזר, כי ממש כמעט אותם מילים. יש באמת, המפרשים תמיד יעמדו על השינוי בפסוק הזה. פה הוא ידע על כנפי רוח, ירא על כנפי רוח. פה כתוב וירכב על כרוב ויעוף וירא על כנפי רוח. כמדו מילים בתהילים כתוב וידע על כנפי רוח. אבל כמה חילוקי מילים, אבל פחות או יותר זאת הפרק, ופה זה נבואה. אז לפי זה יש משהו כן. יש כמה פרקים כאלה יש עוד פרק כזה שיש לו מקבילה. זה ממש פרק שיש לו מופיע תהילים י"ח אני חושב, ושמואל כ"ב כ"ב הם כמעט אותו מילה מילה. ופה זה נבואה. אז מה זה, אם לפי הדברים האלה יוצא, שאם נתייחס קצת לשינויי מילים האלה, אז כאילו המילים שכתובות בשמואל זה נבואה, אז כאילו יש להם יותר תוקף. לא יודע מה משמעות, זה מילה במילה פה. טוב. כן, הלאה. הנה, ולזה גם תראה שמלכות החשמונאים לא נתקיים מאוד בבית שני. כן, באמת מלכות החשמונאים בבית שני. לא התקיים מהמלכות שם, כי זה להם בית דוד, חשמונאים היו כהנים. כן, יש רמב"ן מפורסם על הפסוק אז כי יבוא שילה ולא יקט עמים. אז מעניין, הרלב"ג אני חושב הוא מצאצאיו של הרמב"ן. אז זה מביא פירוש בסכנות, זה מבטאים לפירוש של הרמב"ן על התורה. מזכיר את העניין הזה שמלכות בית דוד ובבית החשמונאים לא התקיים בהם. אפילו אני חושב שהרמב"ן כאילו רוצה להגיד שזה נאמשו, שאחר כך מה קרה לזרם אחר כך, ואחר כך עם היוונים, שבכלל היו המלכות אצלהם, שהם כהנים, לא שייך אצלהם מלכות. עכשיו זה התחיל, חנוכה, מתתיהו בנה, ואחר כך הוא נתפס להיות בית מלכות, זה לא מבית יהודה. טוב, 13 הוא להודיע שגיבורי דוד, זה כבר אחר כך הפרקים של הרשימות של הגיבורים של דוד, שגיבורי דוד היו כולם אנשים חכמים גם כן בחוכמת התורה. הם לא רק עם גיבורים פיזית, מעבר לזה, זה נכון, כל המלחמות שהם עשו, הם היו גם גיבורים בחוכמת התורה, ולכן הייתה דבקה שבחת השם יתברך בהם. ולזה תיאר עדינו העצני, שהוא יושב בשבט תחכימוני. ולזה גם כן היה מהגיבורים בניהו בן יהודה כהן, שהיה מופלא שהוא בבית דין. והיו גם כן מהם הקריטי והפליטי, והם הסנהדרין כמו שנתבהר במשק אדם. ולזה תמצא שכאשר שיבח אלו הגיבורים אמר, מי מן השלושה הכי נכבד? לא אמר מן השלושה היה חזק, תקיף. אתה מדבר עכשיו על גבורה, נכון? תגיד מי מהשלושה היה הכי בריון, הכי חזק. כתוב הכי נכבד. להראות לך שיש, כך כתוב בפסוק. הוא מן הכי נכבד. למה הכי נכבד? זה מחזק את מה שנאמר אומר הרלב"ג. אבל תיארו בכבוד מצד גודל המעלה. ולזה הגיע מגבורתם מה שזכן בני הדבק בהם השגחה אלוקים. זאת אומרת, גם היו גיבורים פיזית, אבל זה מכוח גם הרוח שהייתה בהם, הדבקות בהשם שתיים, זאת אומרת, גם צדיקים. 14, הוא להודיע שאין ראוי לאדם שיבקש דבר, ויוציא בבקשת קניינו דברים יותר נכבדים ממנו. למשל, דוגמה, כי מי שעבד דבר שווה פרוטה, הוא איבד משהו חפץ פעוט ערך. אין ראוי שיוציא בבקשת דבר שווה יותר, לא שווה להשקיע הוצאות על חיפושים שהם שווים הרבה יותר כסף ממה שהדבר עצמו שווה. כן? וכל שכן, שאין ראוי שיסכן את עצמו. אז כאן סכנה על זה, אתה לא מסכן, אתה מחפש את האופניים של הבן שלך, ובשביל זה אתה יורד ונפלו לו אופניים לתהום. לך תרד עכשיו לשם עשית אופניים, לך תדע אם תפול גם אתה שם ולא יודע מה יקרה לך. אז זה אומר, אם לא שווה שיסכן את עצמו, או גם איש אחד מן האנשים בבקשתו. ולזה תמצא, מאיפה למדתי את העניין הזה? ולזה תמצא, כשנתבע דוד ואמר מי ישקני מים מבור בית לחם אשר בשער, וסיכנו את עצמם, הם שמעו שדוד יוצאים מהפה שרוצה מים, הלכו, עשו פעולת, כן? נכנסו שם לתוך הרוב, לא העריות, ולתוך פלישתים, כדי להביא מים לדוד. וסיכנו את עצמם שלושת הגיבורים, להביא מהם אליו. אז הוא לא רצה לשתותם. למה זה? להורות, כי לא הסכים שיסכנו עצמם בעבור זה. בשביל מים עכשיו קרים מבור בית לחם, אני צריך שתסכנו, זה לא עלה בדעתי כזה דבר. הם עשו את זה, הוא לא הורא להם לעשות. אז ואף על פי שאמר זה במאמר על צד התאווה אל המים ההם, סוף סוף הוא אמר מי יתנה מבור, ממים מבור בית לחם, הוא אמר זה עליך התאווה. וכי כמה פעמים יאמר אדם כך במה שאין רצון או שישדלו בגתו. לא יודע כל דבר במשפט כזה שאדם אומר, הוא באמת מתכוון שבפועל ילכו לעשות כרגע. כן? אני עכשיו יושב פה כרגע, אומר מי יביא לי איזה אבטיח קר, עכשיו לא. התכוונתי שאבטיח תקנה. סלותי מי ייתן לי... כן? ואף על פי שאמר זה במאמר על צד התאווה אל המים ההם, כי כמה פעמים יאמר אדם כך, במה שאין רצון שישדלו בהגעתו, וגם לדברים הנמנעים. כאומרו, מי ייתן לי עבר כיונה, עופה אשכונה. מי ייתן לי עבר כיונה, באמת עכשיו ידעו לך כנפיים כמו יונה לעוף. אתה אומר, מי ייתן לי עבר כיונה? אבל זה לא שבפועל מישהו חשוב כנפיים. ולזה הסכים
לנסח אותם להשם, לכן הוא נסח אותם להשם את המים האלה, לרמוז כי על עבודתו יתברך לבד ראוי לסכן נפשו, כמובן ברכת את השם אלוקיך בכל לבחר נפשך. מה רוצה להראות בזה לנסח את המים להשם? על זה בלבד, על דברים לשתות מים קרים, בסדר, לשתות מים חמים, שזה לא שווה להסתכן, אבל לנסח להשם, אז יש כאילו שני שווה. נפלא ביותר. לכן נסח אותם להשם. אז לא בן אדם, אני עכשיו אומר משהו, איך בן אדם יבין שכאילו אני באמת מתכוון או לא מתכוון? בדרך כלל עושים רמזים כאלה, שלא להם להגיד. בסדר, יש לפעמים אדם לא נגיד לו לבקש, אבל פה זה כאילו דבר מעבר למצופה, ללכת וכי עליה לדעת שהוא יגיד מעבר לקווי האויב וללכת להביא לך מים. זה לא מיתא דמסתברא. תגיד שבא לך ארטיק עכשיו מעזה. כן, בא לי, איך אני זוכר את הקיוסק בעזה, איזה ארטיק טוב היה שם. אמרת כזה דבר, בסדר. בסדר, התכוונתי שככה אמרתי, וואלה, אכלתי שם פעם איזה משהו טעים בשוק, אכלתי שם איזה, לא יודע. לא התכוונתי משהו איזה, בסדר. 15 הוא במצוות, והוא להודיע כי כבר היה במקדש נישואין, זה ראיה נפלאה, תראה מה אומר פה, 15 הוא במצוות, והוא להודיע כי כבר היה במקדש ניסוך המים, ולזה ניסח דוד המים ההם להשם. כי הוא מן השקר שיעבוד דוד השם יתברך בדבר שלא הוסכם שיעבוד בו במקדש. הנה, כמו שלא יעשה אחד מן האנשים הטובים קורבן מן הצבי להשם. כן, לא היה ראוי לנסח המים אם לא היה מנסחים אותם במקדש. ומזה המקום ישמח גדול וחזק כמה שמרו רבותינו לניסוך המים בחג הסוכות. נפלא ויועזר! יש כאן ראיה. לא, ניסוך המים, הגמרא, זה רמז. הרי הצדוקים היו, למה כל הסיפור של מסכת סוכה, שפעם אחת הצדוקים היו כופרים בניסוך המים, לכן היו אומרים לכהן, המשנה אומרת, הגבה ידיך, שיראו שהוא מנסח גם מים ויין. למה שפעם אחת לכהנים הצדוקים, ניסח על רגליו, וגמו כל העם באתרוגים של ידיהם. האתרוג מודר, $1,000. בום. הפיתם. גרמו כל העם באתרוגים של ידיהם. אז למה? כי ניסוך המים לא כתוב בתורה. בתורה כל מה שכתוב בתורה, פשט תורה, תעבור על כל התורה, קח אותה, מי בראשית הדברים. תראה רק יין, רבית אין יין, רק נסח יין, לא מופיע מים. יש, כמו אומרת רמז, הלכה לשם סיני ניסוך המים, יש איזה רמז בתורה בקורבנות של כל יום. ונזכיהם, יש אותיות מיותרות שם, בכל יום יש אותו נוסח בקריאה בתורה, רק יש שם שינוי ביום השני, ביום השישי, ביום השביעי, והשינויים באים לידי ביטוי באותיות מ', י', מ', מים. זה רמז, הצדוקים כפרו בזה. אבל תראה איזה ראיה יפה הוא מביא מפה. אז באמת, אז יש מסורת, ואנחנו שקבלה הלכה משום סיני, אנחנו מפקפקים, אבל תראה איזה יופי. מה דוד בחר לעשות? לנסח את זה מים להשם. הוא אומר, מזה שהוא ניסח מים להשם, זאת אומרת, היה פעולת עבודת השם בצורה בכזה אופן. אם זה היה מופקע, במתי אתה מבין לנסח מים להשם? זה כמו שאדם יבוא להקריב צבי קורבן להשם. מישהו מקריב צבי קורבן להשם? לא, כי אין כזה בתורה קורבן שהוא צבי. אתה עושה משהו שיש כדוגמתו. אתה מביא קורבן להשם ממה שהתורה ציפתה שמביאים קורבנות. אתה רוצה להביא זה נדר, אתה מביא ממה שציפו. אז יש כזה דבר שנקרא ניסוח המים. נפלא ביותר. בסדר. בסדר, הצדוקים לא למדו את העבודה כזה על ספר שמואל. הצדוקים לא ידעו שיש ניסוך המים? כאילו זה... בתורה שהם כופרים, כן. הצדוקים אומרים בתורה שבכתב, תראה לי פסוק. יגידו הצדוקים, קח את הספר, תראה לי איפה כתוב שצריך לנסח מים. יין, אנחנו יודעים, כתוב בתורה יין, נסתם יין. אבל מים לא. בסדר, אז לא, הוא מביא ראיה מאוד יפה, הרלב"ג מביא גם מכאן, מעצם העובדה שדוד בא בוחר לעשות, לנסח את המים הזה להשם. מאיפה ירד הראש הזה לנסח מים? כי יש כזה דבר שנקרא ניסוח מים להשם. נפלא ויועזר, כן. 16 הוא להודיע כי ממוקשי עם יקרה שיעשה המלך דבר בלתי ראוי להיות, כלי להדיח הרעה עליהם. זאת אומרת, אם העם לא בסדר, אז הקדוש ברוך הוא יכול לגרום למלך לעשות דבר שהוא לא בסדר, שעל ידו הוא יהיה כלי כדי להביא לעם את העונש. וזהו עבור ויוסף אף השם לחרות בישראל ויסת את דוד בהם לאמור לך מנה את ישראל. אמרנו, דוד היה מוסד כאילו למנות את העם, אחרי זה מיד הוא הבין שהוא חטא. כל זה למה? בגלל שחרף השם בישראל, הקדוש ברוך הוא גלגל את זה על ידי דוד. מנה את ישראל ואת יהודה. הנה, כמו שימלוך אדם חנף ממוקשי עם, כן יקרה ממוקשי עם למנהיג הטוב, כמו שימלוך אדם חנף ממוקשי עם. זאת אומרת, לפעמים אני מבין שעם הוא לא בסדר, אז הקדוש ברוך הוא מעמיד לו מלך בתור עונש, מלך לא טוב, אז הוא סובל בגלל המלך. כאן יקרה גם הפוך,
ממוקשי העם למנהיג הטוב שגגה, מה שהיה נשמר ממנה מהשם יתברך, לולך את העם. זאת אומרת, לולך את העם, אז באמת הוא לא נופל בשגגה הזאת. הלא תראה, כי דוד לא עשה זה במרד ובמעל, כי תכף שירגיש שחטא, השיגתו אחרתה ובקט מהשם יתברך המחילה. אז יש מצב כזה שלפעמים הקדוש ברוך הוא כדי להעניש את העם שמגיע לו, אז ביד המנהיג שהוא מופקד עליהם, הוא כאילו נהיה קליק בידיו שהקדוש ברוך הוא להביא להם את הרע. ה-17 הוא להודיע, קצת מאוחר פה נזרד, נגמור לסיים את זה להיום, פעם לא נתחיל. זה ה-17 הוא להודיע, כי מן הרעות ראוי לבחור במה שהוא רע מעט. אם כבר יש לך בחירה ברע, בחירת מחדל, תבחר את הפחות טובה. כמובן, מה הוא רומז כמובן? איפה הוא לומד את זה מהפסוקים שלמדנו? מהשלושה שזה... נכון, הכתוב אמר, מה תבחר לך, יש לך אופציה, להיות לנוס מיד האויבים, נכון? כן. או נכון, רב 7 שנים, 3 חודשים לברוח, או בדבר 3 ימים. אז הוא אומר, מאיזה צד שיהיה, אם מפני היותו מעט רע בעצמותו, זה מבחינה אחת שראוי לבחור בו, או מפני שיהיה קל יותר לקחת העצה אליו, יש יותר רצות להתמודד איתו, והנה מפני זה בחר דוד להיות הדבר בארצו 3 ימים לשענות, כי רבים רחמי השם יתברך, להיות נתונים רק בידיו של הקדוש ברוך הוא, כן, וניחם על הרעב, ואף על פי שגם כן הרעב היא נפילה ביד השם יתברך, הנה בו משהו ביד אדם, והוא השחטת האויבים, יבוא לארץ, סוף כל סוף זה בא על ידי השחטת האויבים יבוא לארץ, והוא יותר קשה, וידמה של זה אמינא מהרעב, כיוון בזה המקום, שהרעב יבוא על ידי אויבים, כאילו. והנה היו אלו הרעות משוערות. זאת אומרת, הרעות האלה בהדרגתיות. כי הניסה לפני, מפה אתה לומד גם שלנוס מפני אויבים זה יותר קשה מרעב. רעב יותר קשה מזה. ולמה? כי הניסה לפני האויבים והם הרודפים היא יותר קשה מהרעב. כי זהו אימת מוות. זה אימת מוות, רודפים אחר ממש להרוג אותך. והאחר הוא אימת חיסרון המזון. אף על פי שימשך מחיסרון המזון גם מוות לקצת אנשים, גם ברעב אנשים מתים. הנה בתחבולות יצילו הרבה מהמזון, כמו שמצאנו שישבו ישראל במשול מלך מדיין עליהם, שהיו, ראינו שם שהוא מצא את גדעון, נכון, מאיפה מצאנו שהוא חובט את החיטים בגת. מה עושים חיטים בגת? בגת עושים יין, שמן, מה החיטים בגת? אסור להניס לפני מדיין. אז יש כל מיני, אתה יודע, כל מיני שיש קומבינטורים שמשיגים מפה ומשיגים משם, יש כאלה, מתים ברעב, אבל יש כאלה מסתדרים, אבל אויב רודף לך להרוג, זה יותר זה. והדבר הוא יותר קשה מהניסה מהאויבים, והם רודפים, כי ממנו לא תיתכן לנוס, כי הוא באוויר, שהוא יוצא לאדם. ולזה הוא שם בקירוב יתם זמן הדבר, הזמן הניסה, כי יחס לניסה זמן הרב. לכן זה יחס לדבר 3 ימים, זה כאילו מקבילה לרעב תקופה של כמה שנים רב אמר? 7 שנים רב. ולנוס מאוויר זה 3 חודשים. אז יש פה יחס, כי דבר כאילו זה הכי קשה, זה באוויר, אתה יכול לברוח מהדבר. זה משהו כאילו באוויר, לכן זה 3 ימים. זמן יותר מצומצם. אבל עם כל זה, כמו שראינו, שהוא בחר בדבר, שזה ביד אדם על הכל. כן? וגם ביד השם יתברו רחמיו של השם. נכון. ה-18 הוא להודיע שאפילו מחטאת דוד נמשך טוב. גם מהחטא יוצא טוב. איך? הלא תראה, בעבור זה החטא, שהוא ספר את ישראל. מה התוצאה הסופית? מזה נגדל במקום המקדש. אתה רואה, גם מהחוסר, הופ, יש צמיחה. זה מה שאומרים שמישהו שהיסוד שלו הוא טוב, גם המעשים הרעים שלו בסוף יוצא משהו טוב. מישהו שהיסוד שלו רע, גם המעשים טובים שלו יוצא בסוף משהו. יכול להיות, אבל הנה, תראו מה אתה רואה את החוש... זה הרב כמו ברות התשובה. טוב, אני לא חולק. אז אומר פה, היה פה חוסר, חטא, חיסרון, הוא מנע את ישראל, והיה זה, כל דבר רע, אבל כתוצאה מכל הסיפור הזה, מה יצא? מקום המקדש קיבלנו מהסיפור הזה. מקום המקדש, רבו מן הרבן היבוסי, המהלך עמד שם, נעמד. אז אתה רואה מפה, שלהודיע שאפילו מחטאת דוד נמשך טוב, אבל לא תראה, כי בעבור זה החטא, אז הנה, יש פה זה, תכתוב לך בהערה שם, בהערת התשובה בפסקה, עיין רלב"ג, בתועלת ה-18, סוף השמואל. כן? להודיע שאפילו מחטאת דוד נמשך טוב, אבל לא תראה, כי בעבור זה החטא נגלה לו מקום בית המקדש, אשר בחרו השם יתברך, אשר רמז אליו בתורה, ואומרים למקום, הרי בתורה כל הזמן כתוב, המקום אשר יבחר השם, המקום אשר יבחר השם, המקום אשר יבחר השם. התורה לא כותבת ירושלים, רק ברמז, המקום אשר יבחר. אז הנה, פה יתברר לנו מה זה אותו המקום אשר יבחר השם, ואומרו כי לא באתם על דעתה, אלא מנוחה מן הנחלה, וכמו כן נמשך טוב מחטא בת שבע, שיצא ממנו שלמה, אשר ניתנה לו ממלכה לנצח. ועל החטא ההוא גם כן עשה הרבה דוד מזמירות, כמה פרקים בתהילים הרווחנו שורה תחתונה מזה. זה כאילו הציר. אני רוצה כמו שאתה אומר, גם מהחטאים, אתה רואה כמו מהחטאים של דוד, כמו שאמרתי כמה פעמים, סיפרתי את הסיפור הזה כמה פעמים בתשליך, שכולם עושים פעולה של הוצאה מהכיסים, אז כולם עושים ככה, מנערים את הבגדים,
מצוות ים כל חטאותם, היה אחד שעושה ככה, מכניס לכיסים. הוא אומר, מה אתה עושה? הוא אומר, העבירות של הרב זה המצוות שלי. אז גם מהחטאים של דוד, אנחנו הרווחנו את מקום המקדש, הרווחנו פרקים בתהילים, הרווחנו את שלמה המלך. אז כמו שאתה אומר, לא יידח ממנו נידח. ועל החטא הוא גם כן עשה דוד הרבה מהזמירות הנזכרים בספר תהילים, של זמירות ישראל, לשבח בהם השם יתברך ולשוב מחטאיהם, וזה כולו מורה על יושר לבב דוד עם השם יתברך. כמו שאתה אומר, כמו שאמרת, שמהצדיק, מהישרות שלו, גם מהנפילות שלו צומחים... איך מהחטא שלו הגענו לבית המקדש? הוא ספר את ישראל, מנה את ישראל, כתוצאה מהסיפור של המגפה, איפה המלאך נעצר? בגובה ולבנה היבוסי. וזה אומר ששם... ואז גד בא לנביא ואומר לו, הקם עלי מזבח בגורן לבנה היבוסי, והוא בא וקנה את המקום, וכי זה שם המזבח, ואמר דוד לקנות ממך את הגורן לבנות מזבח להשם, שם המגפה נעצרה, משם מתברר שזה המקום. ה19 הוא להודיע שהדבר שיש בו קדושה נפלאה לשם יתברך, אין ראוי שיהיה לאדם השתמשות בדברים הנוגעים בו. כל מה שהוא מוקדש להשם, שאדם לא ישתמש איתו, כי זה ממה שיביא להקל בקדושתו, זה מוזיל את העניין. לזה תמצא שכאשר נבחר זה המקום הקדוש להיות בו מזבח להשם, לא רצו שיהיו הדברים שבו לשימוש אדם, ולזה רצו ועשו מהבקר עולה, מהמורגים וכלי הבקר עשו עצים, לעלות העולה, ומהחיטים מנחות, שאם ישתמשו בהם לצורך הדיוט, יביא זה להקל בקדושת המקום. כל מה שהיה שם מיד יקריבו להשם. ולזאת הסיבה גם כן תמצא שכאשר בא ארון השם משדה פלישתים, על ידי הפרות שאסרו בעגלה, אז באמת ביקו מאותם עצי עגלה, הם היו האש, ואת אותם הפרות עצמם הקריבו. שלא יהיה איזה שימוש אחר כך של מה שהביא את הארון, היה שימוש לקודש, אחרי זה השתמשו בו אחר כך לחולין. ה20 הוא להודיע שאין ראוי לעלות להשם יתברך או לא, תיתכן שיחשב בהם שיהיה בהם קצת אונס. זאת אומרת, הנה, זה גם דבר גדול. מה שאתה רוצה להקריב להשם, שיהיה נטו להשם, חלק, לא משהו שאפשר לחשוב שהוא בא לידי אונס. כמו העניין בזה שהיה נותן ארוונה לדוד, ארוונה רצה לדוד בחינם. דוד לא הסכים, למה? אולי ארוונה רוצה לתת לו כי הוא מפחד ממנו או משהו כזה, זה לא מכל, זה לא נקי לגמרי, אז לא מקבלים את זה. שהוא אפשר שלא היה נותן זה כי אם הצד היראה ממנו, להיותו מלך, ולזה רצה דוד על כל פנים לקנות אותם, ולקנות את הגורן שעשה במזבח, ולזאת הסיבה בינה שלא יעבד השם יתברך בדבר גזל. כמה עזרות יש על הגזל בענייני הקורבנות, שהכל יהיה נקי, בלי שום רבב. ובמה שהוא לא. מפני זה הוא צריך לקנות כל המקום אור אשר נבנה בית המקדש. ו21 הוא להודיע מה שהעיר בזה הסיפור שהקורבנות הם סיבה להמשיך ההשגחה בישראל ולעצור המגיפה והמשחית מהם. כי זה ממה שישאר לעמוד על המכוון בעניין הקורבנות שהוא מביא באופן שלם אל הדבקות בשם יתברך, קורבן מלשון קרבה, כמו שבארנו בביאורים בספר ויקרא, בספר הקורבנות, כנראה הרלב"ג בפורשו התורה יאריך בזה. הנה כמו שהיה העניין על הכפורת מבין שני הקרובים בכל דיבור ודיבור שהיה מדבר השם יתברך עם משה להישיר ישראל, לעמוד על כוונת התורה ועל סודות הנבואה, כן רצה השם יתברך לעצור המגיפה על ידי הקורבנות האלה, להעמידנו על המכוון בהם, וכבר יתבהר מדברי השירה שסיבות ההשגחה עם הדבקות בשם יתברך והליכה בדרכיו וההתבוננות בדרכי התורה בכללם. ובכן נשלם באור ספר שמואל, והייתה שלמותנו אותו בראש חודש אדר ראשון, בראש אדר ראשון של שנת 98 לפרט האלף השישי. ותהילה לאל לבדו אשר עזרנו ברחמה ברוך חסדיו יתברך ותרומם מכל הברכה ותהילה. לפני כמה שנים סיים הרלב"ג לכתוב את הפירוש. היום אנחנו תש"ע, ע"ג 773 פחות 98, 773 פחות 100 זה 673, ועוד 2 זה 675 שנים. לפני 675 שנים סיים את הפירוש. חזק וברוך.